מחשבות אל תוך הלום. כשאני נזכרת בעצם בחוויה הזו של השלג, והדבר הכי בעצם חזק, שיש בחיים את המבט הזה מלמטה, שהוא מצליח לראות את הפרטים הקטנים ולראות את החסר ולראות את המציאות כמו שהיא. בימים של השלג היה מצב לא פשוט, והיו אנשים שהיה להם קשה, זה לא היה פשוט. ב-14 לחודש, 14 בדצמבר, י"א טבת, קרס גג ביתנו, והבית הפך ממקום מפלט לסיכון בטיחותי. לא היה חשמל, ויש לי רק אמצעי בישול הגז הזה, ואני פוחדת, יש לי בלונים קטנים, שיגמר הגז. אז, וגם מים הופסיק. דו פרובלם, אבק חשמל, אין לו שלג, אין לו מים. נולד לנו בן. שבוע לפני השלג הגדול, אנחנו נתקענו עם הברית. אני רוצה שזה באמת הרבה חצי שלג, מה עושים? הגג היה בתוך הבית והתקרה קרסה, וקרשים ומוטות ברזל, והרצפה הייתה רטובה ושלוליות. מה עושים? איך היא הברית? זאת אומרת, אוקיי, אנשים לא מגיעים, זה אחד. בסדר, מה הלאה? איפה זה יהיה? האם אמא מורה לאכול היום? הוא התקשר ואומר שהוא גם לא יוכל לצאת, כי הוא גם כבר תקוע. זה לא היה פשוט. אבל מצד שני, לראות את התרוממות הרוח, כל מיני גילויים נפלאים של עזרה, של השתתפות, של חברות. ויש את המבט מלמעלה שמצליח לראות את אותם כוחות שפורצים החוצה, את אותה יכולת, את אותה עוצמה. כמו איזה כדור שלג שפשוט התגלגל והפך למשהו גדול ואמיתי. יש לי הרגשה שמשהו טוב עומד לקרות. הישראלים הם אוהבים לעזור. למשל מרים בלום בא ועזרה לי, שאלה מה אני צריכה. פה יש חנה, היא עזרה לי גם הרבה עם עצות, עם דיבורים. דפק בדלת הבעל של סיגי לשם, טוב. הוא אומר, מה צריכה? שתי בנות של סיגי באו והביאו את המרק. וגם שאלו אם צריך עוד משהו, חמודות ממש. אנשים שמו על יד הדלת שלי בלי שהודיעו לי. נשארנו את השם של הראל ורבר, והוא ברוב תושייה, יחד עם צבי יהודה מגבעת עת, ירדו ב-5 בבוקר להביא את המוהל משילו, הם הגיעו אחרי 3 שעות. בשעה 9 התייצבה פה כיתה עם המלמדים. כיתה מתלמוד תורה. והם ממש ארזו והעבירו, עשו 1,000 נגלות. אחר כך באו תלמידים מהישיבה הגבוהה, וגם סתם בחור שהגיע שרת הפרסום שזקוקים פה לעזרה, הגיע בנות הנוער וגם נשים מהשכונה, והם ניקו את הבית. זהו, ירדנו מהר משחרית בבית כנסת, הגענו לפה, התחלנו לארגן את הבית, כולם פה מרימים דברים, מחזירים, זה, הולכים לקטוף בסמים מכל מיני מקומות. מפצ'יטפי, יעל, ורוניק, בת שלי, איזו פי טולו טור דשכונה, פור הנבואר בסבתות, כאבי בזוות יותר קשות. זהו, התחילה פה ברית, שמחה, פשוט כל מי שנכנס הביתה, דמעות בעיניים ובכי חבל על הזמן. גילינו פן חם, אנושי, תומך, עוזר בקהילה הקטנה שלנו, הקטנה והמדהימה שלנו. וזה הבן שלי הוא שהוא הגיע ביום ראשון, אז הוא אומר, אמא, אני באתי לקחת אותך. אז אמרתי, לא, אני לא הולך בשום אופן. אמרתי שיש אנשים בכל נחמדים פה, והכל סיפרתי מה שעזרו בשביל מה לי ללכת. וכל העזרה של כולם, כל הדאגה וכל... ממש. לא הרגשת את החיסרון כל כך של ההורים, כאילו. אני תמיד חשבתי שהישראלים הם ככה דור של... שרק מחפשים את הבילוי וזהו. לא. ברגע שצריך, הם ישנם. עד היום... אני אומרת תודה לאלוהים, ותודה שאני בעם הזה. מתנות קטנות, מי שהוא שלח
לי מתנות קטנות, רסיסים של כוונה, עיגולים של אמונה. והתחושות האלה פשוט התגלו בהמון המון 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 בתים פה, ולראות את הטכנאים של חברת החשמל שנמצאים אי שם מפלגי מים, ולראות את האנשים הצהובים האלה שנמצאים שם ומתקלים, ואנחנו יושבים מהבית ומתחממים עם קצת האוכל, ופתאום רואים אותם שם מרחוב, אומרים, נקודת האוכל נמצאת שם. ועד פתאום בין כל הצחוקים רואים איזה איש צדיק פה בשכונה, בתוך השלג, רץ עם עוגה, ואנחנו אומרים, פתאום שואלים אותו, מה אתה הולך לעשות עם העוגה הזאת? מה זאת אומרת, אני רץ לשם, לעובדי חברת החשמל, להביא להם עוגה. אנחנו מאוד מעריכים, ומוקירים, ומצדיעים, יודעים טוב טוב את העבודה שלכם מאחורי הקלעים. אנחנו ביום שלם, אנחנו בשומרון כבר מיום שבת בלילה. אנחנו רגילים להערכה, אבל לא עד כדי כך. באים, הולכים, באים, הולכים כל הזמן לסביבה. המעלים מעולים, אנשים ישראלים מצוינים. מלח הארץ. אתה מוקח אותם בעגלה, ומה אתה לוקח? אנחנו מפקים אותנו, ואנחנו... אנחנו נעזוב אותם עד שלכם.